אני עכשיו בלונדון. בקיצור, אני קיבלתי היום הודעה מבנק הפועלים, נא להתקשר מיד לסניף. זה ברור שאנחנו חייבים משהו לבנק, זה לא בגלל שהבנק רוצה לתת לנו. אז אני נכנסת לאתר, נפתח לי צ'אט עם פולי. אתם בטח נורא צוחקים כי אתם רגילים לזה ואתם כל יום יש לכם שיחות עם פולי, אבל אצלי זה פעם ראשונה שיש לי שיחה עם פולי, שזה כנראה שם חיבה לפועלים. באיזה נושא אני יכול לעזור לך, פולי שואל אותי. ואין לי שום דרך להגיד לו איך הוא יכול לעזור לי. ועכשיו ניסיתי גם להתקשר, יש מספר טלפון, עכשיו אני מתקשרת מחו"ל. אז אני במשך 3 דקות, בנק הפועלים, בנק הפועלים, לפניות בנושא לבנק הפועלים, לבנק הפועלים, ואף אחד לא עונה, והדקות יורדות. עוד דקה ועוד דקה ועוד דקה. טוב, לפני שהגעתי ל10 דקות, סגרתי את הטלפון. הוא רוצה להציג רשימה של כל מיני דברים, האם תרצי לפתוח חשבון בנק, האם את רוצה הלוואה. הוא ישאל אותי את כל השאלות, איך אנחנו יכולים לעשות יותר כסף עלייך. אבל הוא לא ישאל אותי איך באמת, זאת אומרת, הוא שואל אותי איך אני יכול לעזור, אבל הוא לא נותן לי טוב. אני לא יודעת מה לעשות.